יומן מסע. לא, תפסיק. אה. כנראה ששתינו יותר מדי בירות ושכחנו את החלק הזה עם ה... אין, מי... אין חיים בלי מים או משהו כזה, לא, לא, לא זוכר בדיוק מה היה הקטע. בגלל זה, השיער שלי נראה, או אני בעצם נראה, כמו... ככה. פוקסי כן. לא מרגיש טוב, כי לא הסתדר לו השיער בערב. אז התוכנית עכשיו היא להגיע לבר מטל הזה שהשמועות אומרות שנמצא איפשהו. ולמות שם. ולמות שם. כי עוד לא מתנו עד עכשיו, אז משהו כנראה לא בסדר. כבר יומיים אמרו. נו. בחירופקה! זה? נו, בחירופקה!